אצל חבר הכנסת יצחק קרויזר מעוצמה יהודית שמצטרף אלינו. אני מקווה ששמעת חלק ממה שקורה כאן באולפן. שמעתי חלקית, שלום לך דנה, לך ולחברי הפאנל ולצופים. בהחלט, אז יש לי הרבה מה לדבר איתך ברמה הפוליטית, אתם עוברים כל מיני עניינים, אבל אני רוצה בשבילך לפני הכל לדבר על העסקה, יש מי שיגיד המופקרת, שכרגע מדברים עליה להשבת החטופים. מה עמדתה של עוצמה יהודית בעניין וכיצד הם מתכוונים לפעול? טוב, אז מאחר ואנחנו לא באולפן שלכם, אבל אנחנו שומעים הרבה לשעברים שהם אלו שהביאו אותנו לנקודה של 7 באוקטובר, היום עוד יושבים באולפנים ומדברים דברים שאין להם דבר ומושג בו. חמאס לא זז בשתי הנקודות העיקריות שלו. אחת, זה קנייה מוחלטת של מדינת ישראל, ולזה כמובן אנחנו לא נסכים. והדבר השני, שהוא לא מתחייב להחזיר את כל החטופים החיים שיש ברשתו, בוודאי שאנחנו עוד לא מדברים על אלו שאינם בין החיים. ולכן, כאשר החמאס איננו זז משתי הדרישות הראשוניות שלו בכל 10 החודשים האחרונים, אנחנו מבינים שרק צבא ההגנה לישראל הוא הגוף היחידי שאמון על ביטחונם של אזרחי מדינת ישראל, והוא הגוף שצריך להחזיר את החטופים והחטופות. זו החובה שלו, זו המשימה שהוא קיבל מהדרג המדיני, וכך הוא צריך לבצע. וגם אנחנו רואים שככל שהוא מעמיק את התקיפות, ככל שהוא מחסל יותר בכירים, פוגע ביותר אינטרסים של חמאס, קרי שליטה בציר פילדלפי והמנהרות שהוא משמיד, ושליטה בתוך מעוזי החמאס, אנחנו רואים שהחמאס זועק וצועק לעסקה שבה הוא כמובן ייאלץ לשחרר את החטופים והחטופות שלנו. ומנגד, אנחנו צריכים לתמוך בראש הממשלה שהגיע עם 4 הנקודות שלו, החשובות והקריטיות שאפילו בעינינו הן לא מספיקות, אבל ניחא, הם אלה הנקודות שראש הממשלה הציב לעצמו. זה שליטה במעבר רפיח, ציר פילדלפי, מסדרון נצרים קרי צפון הרצועה, וכמובן, אנחנו לא ניתן להפסקת הלחימה, כי כפי שאמרתי בהתחלה, רק צהל הוא זה שיחזיר את החטופים והחטופות שלנו, ולכן הוא צריך לקבל את מלוא הגיבוי ומלוא הכוח להמשיך בניצחון של הלוחמים והלוחמות הגיבורים שלנו בשטח, להכריע להשמיד את האויב. במידה והדברים החשובים האלה שציינת כאן, תראה שמבטרים עליהם בעסקה, מה תהיה עמדתה של עוצמה יהודית? על זה לא ענית לי. אז אנחנו אומרים, כמובן שאת הנקודות הקריטיות והמהותיות שראש הממשלה בעצמו הציג, כפי שמניתי אותם קודם, אלה נקודות שאסור לזוז מהם כהוא זה. אגב, היה מכתב מחברי כנסת עם 4 קווים אחרים, דיברו כמובן על לא סנסורים ופקחים וחיילים שלנו בפילדלפי ורפיח, דיברו על לא לאפשר חזרה לצפון הרצועה, החזרת כל החטופים החיים ושום נסיגה בקו בלבנון. אתם מכירים את המכתב הזה? לא, אני לא מכיר את המכתב הזה, אבל אנחנו מבינים שהעסקה הזו והדחיפה של ארצות הברית עם הממשל שהוא מאוד עוין למדינת ישראל, המטרה היא שלו, היא לא ככל הנראה להחזיר את החטופים והחטופות, אלא אינטרסים אחרים שטובים למדינת ארצות הברית ולמדינות אחרות שמעורבות בנושא הזה, קרי היא השמדת חיזבאללה בצפון, היא השמדת חמאס ברצועת עזה, וכמובן שאנחנו רואים את ההתעצמות האדירה של ארגוני הטרור בתוך יהודה ושומרון, וכמובן שזה השלכות אזוריות, בוודאי על איראן, ובטח על החותים ועל עוד כאלה ואחרים שרוצים להשמיד את מדינת ישראל, ולכן העסקה הזו תוביל אותנו בעצם למנגנון השמדה עצמית, שהשביעי באוקטובר, אם הוא ייפתח לצערנו, או אנחנו מקווים שלא, בצפון, או חלילה מיהודה ושומרון. יש אנשים שאומרים, תן להחזיר את האנשים החיים הביתה, תן להשיב את היקרים למשפחותיהם, אנחנו אחר כך נטפל במחבלים, אנחנו רואים שצהל ממשיך לרדוף אותם גם אחרי, רק עכשיו חוסל מחבל ששוחרר בעסקה האחרונה. יכול להיות שהגישה הזאת היא משהו שעוצמה יהודית צריכה לאמץ? אז אנחנו מבינים, כפי שאמרתי, שצהל הוא הגוף היחיד שיכול להביא את החטופים והחטופות שלנו, ולכן הוא צריך לקבל את מלוא המנדט לפעול בעוצמה בכל החזיתות. שמע, ראינו שהפעולות של צהל הביאו פה חטוף, שם חטוף. בסוף העסקה הראשונה הגדולה היא זו שהשיבה לנו כמעט חצי מהחטופים. נכון, אבל בעסקה הראשונה של המתווה הזה אנחנו התנגדנו בבסיס שלו, כי הזהרנו ואמרנו שאנחנו נלכוד לפי חלילו של יחיא סינואר עם אח שימו, והוא רצה להוריד מעליו את נטל הלחץ הבינלאומי, ולכן הוא שחרר את האזרחים הזרים, את הילדים ואת הנשים. אתה סובר שהעסקה הראשונה לא הייתה טובה? היום אני שומעת אפילו, אני חושבת שסמוטריץ' אמר שהוא חוזר בו, והעסקה הראשונה כן הייתה טובה. העסקה הראשונה הביאה אותנו לנקודה שבה 10 חודשים עדיין חמאס הוא הריבון ברצועת עזה, הוא זה שמחלק את הסיוע ההומניטרי, הוא זה שיש לו את היד על השיבר של הדלק שבעצם מחיה את כל הרצועה, והוא עדיין מחזיק בחטופים והחטופות שלנו, ולכן היה צריך כבר מלכתחילה לעבוד באותות הרבה יותר גדולות בתוך רצועת עזה, להשתלט מיד על פילדלפי, להשתלט מיד על מעבר רפיח, לוותר את הרצועה לאזורים שצהל וכל גדוד תקבל בשליטה ותפעל כנגד התת קרקע והעל קרקע, אבל עדיין לא
מאוחר לתקן גם לאחר 10 חודשים, וכמובן שמה שמנחה אותנו ומטווה אותנו זה החובה המוסרית שלנו, בוודאי החובה שלנו כנבחרי ציבור, חברי הכנסת והשרים בממשלה, היא להביא את האחים והאחיות שלנו, כפי שאמרת, חיים לחיק משפחותיהם והנרצחים לקבורה, אבל מי שיכול לעשות את זה זה רק צבא הגנה לישראל. אז זה מביא אותי באמת לדבר איתך קצת על המקום של עוצמה יהודית בממשלה הנוכחית. אנחנו שומעים את הדברים של הנשיא הרצוג אתמול, להוציא את הכהניסטים מהממשלה. שמענו גם תגובה של איתמר בן גביר לעניין, אבל יכול להיות שאתם נתפסים, גם דיברנו פה באולפן, כאיזושהי מפלגה שמייצרת פרובוקציות. מה דעתך על הטענות האלה? קודם כל, אני בקשר טוב עם הנשיא, ואני הייתי שמח, הוא היה עסוק באיחוי של החברה הישראלית, ולא לייצר פה עוד קרעים ועוד שסעים, בוודאי לא אותו נשיא שנתן פרס לאחים לנזק, אלו שסרבו את הפקודה, אלו שגרמו לנזק אדיר, ועדיין ממשיכים לגרום לנזק גדול מאוד למדינת ישראל, גם כלפי פנים וגם כלפי חוץ, שיעסוק בתפקידו וייעודו של נשיא מדינת ישראל. יש מי שאומר שמפלגת עוצמה יהודית היא זו שעוסקת עכשיו בשיסוי ובקרעים, כשהיא בוחרת להדליק את השטח ולעלות להר הבית, דווקא בימים האלה, שהם ימים באמת מורכבים. ראינו שאפילו יושב ראש סיעת ש"ס התגייס כדי למנוע את העלייה הזו. בסדר, אז קודם כל אנחנו מרימים את הדגל של הר הבית, וזה לא חדש לאף אחד, אלא זה הצו שלנו, והחוסר היכולת הזו של אזרחים יהודים במדינת ישראל לבוא ולעמוד ולהגיד הר הבית הוא שלנו, הוא מקום מקדשנו, המקום הקדוש ביותר לעם שלנו, קצת מזכיר לי תקופות אחרות. אני נוהג לצטט את מכתב 150 הרבנים גדולי הדור באירופה ב-1936, שחתמו מאותם הטיעונים של אלו שעכשיו טוענים לא לעלות להר הבית, לא לעלות לארץ ישראל. לצערי הרב, כולנו יודעים מה קרה כמה שנים מאוחר יותר באירופה לאותם קהילות ואותם רבנים ומנהיגי ציבור, ולכן אנחנו דוגלים לחופש פולחן בהר הבית, בוודאי ליהודים, בוודאי כמו שיש למוסלמים, אז קל וחומר ליהודים, ולא רק בהר הבית, בכל חלקי ארץ ישראל. אנחנו רואים שמי שמפריע לו תפילה יהודית בהר הבית, דווקא מגבה אפילו תפילה מופרדת בין גברים לנשים של מוסלמים אפילו בתל אביב. אז לכן הצביעות הזו זועקת לשמיים. לצערי מגיעה גם, כפי שאמרתי, מחוגים דתיים ופוליטיים שמנצלים את האירוע הזה למטרות פוליטיות צרות שלהם. הר הבית, אנחנו נעלה אליו, נמשיך לעלות אליו, נמשיך לאפשר תפילות בהר הבית וחופש פולחן, בוודאי לדת היהודית בארץ ישראל. אני רוצה לשאול אותך לגבי מעמדה של עוצמה יהודית בקואליציה הנוכחית. אנחנו שומעים על כל מיני אפשרויות. קראתי הבוקר בישראל היום על איזשהו ניסיון לשים את שר כשר ביטחון, ולעשות איזושהי החלפה כזו שבה השר איתמר בן גביר הוא לא חלק מהממשלה, אלא מרכיבים משהו אחר. האם אתם חווים כאלה ניסיונות או לא? לא, קודם כל אנחנו, אין ספק שאנחנו מעדיפים את גדעון סער, שמביא את תפיסת עולם אחרת מזו שכרגע יש אצל גלנט, וההפעלה שלו את מערכת הביטחון, גם בנושא של החטופים וגם במקרים הקשים שאנחנו רואים ביהודה ושומרון. הרי את הרוצח של יונתן דויטש, השם ייקום דמו, רצח אותו מחבל נתעב שמערכת הביטחון מכירה אותו, וכמה ימים קודם לכן הוא אפילו העלה סרטון לערוצי הרשת החברתית, שהוא הולך בגאווה עם כלי נשק ברחובות ג'נין, ולכן היה אפשר לחסל אותו קודם. אבל זו תפיסת העולם שכרגע רווחת במערכת הביטחון, וזה מתקשר לרצון להזיז את בן גביר מתפקידו, כאשר יש אנשים שבמקום לראות ולהוקיר לו תודה על השינוי האדיר שהוא עושה במשטרת ישראל, בשירות בתי הסוהר, כולנו רואים את אותם המחבלים מדושני עונג שהיו נכנסים לבתי הכלא ויוצאים משכילים מלומדים ומלאים יותר, יוצאים עכשיו שדופים מסכנים ורעבים מחומות בתי הכלא של שירות בתי הסוהר, ובמקום לפרגן על ההצלחה האדירה, הם מנסים במהלכים פוליטיים לייצר איזושהי אווירה, כאילו השר בן גביר אינו חלק מהקואליציה. אנחנו מעולם לא דיברנו על הפלת הממשלה. ממשלת הימין הזו חשובה לציבור שבחר בנו, 64 מנדטים שהבטיחו לציבור ריבונות ומשילות ועתיד ותקווה, גם בצפון, גם בעוטף וגם ביהודה ושומרון. לשם כך נכנסנו לממשלה, ואנחנו נשאר לעסוק במה טוב ומה נכון יותר לאזרחי מדינת ישראל, לפי תפיסת העולם שלנו, שמונינו כחברי כנסת ושרים על ידי הציבור שנתן לנו את המנדט. אני רוצה לסיום לשאול אותך אם באמת, אני מאמינה שאת הדברים האלה גם השר איתמר בן גביר משמיע לראש הממשלה, האם הוא זוכה באמת ליחס בעניין הזה, או שהדברים האלה כרגע הם פחות רלוונטיים לאיך שהדברים נראים בעניין המסע ומתן? לא, אני חושב שהעמדות של עוצמה יהודית מאוד ברורות, גם בנושא של העסקה שמדברים עליה, גם בנושא הפנים-ביטחוני וגם החוץ, והדעות ידועות גם לראש הממשלה וגם לשאר החברים בקואליציה, ואנחנו כסיעה נמשיך לקיים
את מה שהבטחנו לבוחרים שלנו, וגם אם זה ייקח תהליך יותר ארוך בדברים שהם יותר מורכבים. היינו לדוגמה רק בשבוע שעבר שימוש לראשונה בחוק הפרוטקשן והכרעה והרשעה של עבריין שהטיל את אימתו על תושבי הצפון, ולכן אנחנו רואים שהפעילות שלנו היא נעשית עקב לצד אגודל בתיקון דברים שלא נעשו בו במשך הרבה מאוד שנים, גם בנושא של הר הבית, גם בנושא של הפרוטקשן, גם בבתי הכלא, גם במשטרה וגם בשאר הגופים שאנחנו אמונים עליהם. חבר הכנסת יצחק קרויזר מעוצמה יהודית, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לכם, בשורות טובות.